אך, לס וגאס, לס וגאס, איזה שירות לקוחות. אני חייב לספר לכם, הייתי במלון שקוראים לו אריה, שזה אחד המלונות היפים ביותר בלס וגאס, ואני רק רוצה לספר לכם על נושא ההשכמה. כשאתה מתקשר בדרך כלל למלון, וכבר קרה לי להיות בלא מעט מלונות בעולם, אתה אומר שלום, אני רוצה לקום בשעה מסוימת, במקרה הטוב אומרים לך אין בעיה, נצלצל. היה מקרה שפעם ביקשתי לקום ב-7.35, אמרה לי אי אפשר, אתה יכול לא 7.40 או 7.5, אין לנו כזה דבר. לעומת זאת באריה כשהתקשרתי, אמרו לי, קודם כל, הלו מיסטר אדר, היא יודעת מי אני ומה השם שלי, כבר היה לי נעים. ואז היא אומרת לי, מתי תרצה לקום? אני אומר לה לצורך העניין ב-7.35. היא אומרת, אין בעיה אדוני, בשמחה, אם תרצה שב-7.40 נוודא שקמת. תקשיבו טוב. האם תרצה שנוודא שקמת, יענו שלא חזרתי לישון אחרי השעון? אני אומר לה, לא. אמרתי, האם תרצה להזמין את ארוחת הבוקר שלך לחדר, שתחכה לך ביחד עם השעון המעורר? אני אומר לה, לא. אמרתי לי, טוב, האם יש משהו נוסף שאני יכולה לעשות עבור אדוני הערב? אמרתי לה, לא. אמרתי לי, טוב, אני מאחלת לך שתהיה לך שינה ערבה. ואני יכול להגיד לכם שזה פשוט מדהים, שמספר שאלות פשוטות נותנת לך הבדל כל כך גדול ברמת שירות הלקוחות. תחשבו איך גם אתם יכולים לייצר את האפקט וואו בשירות הלקוחות, גם אם אתם לא בלס וגאס. רוצים עוד טיפים? תמשיכו לעקוב, תשתפו ותורידו את האפליקציה סקסס עם שני יהודים. יאללה, ביי חברים. ביי ביי.